מיגון לכולם, זאת קבוצת רכישה בעצם של מיגוניות? לא, מיגון לכולם זה ארגון שנוסד לפני שנתיים, המטרה שלו זה איזשהו סדר בכל נושא המיגון, ממ"דים, מיגוניות, מיגון חדר פנימי, יש איזשהו כאוס גדול, שנכנסנו לאיזשהו חור שגופים שאמורים למלות לא ממלאים. הרעיון היה א' לעשות באמת איזשהו סדר בדברים, היום פתחנו חמ"ל בשעת המבצע הזה שאנחנו 6 אנשים שמקבלים מאות טלפונים ומסבירים לאנשים רישוי, היתרים, אמצעי מיגון, מי צריך מה, למה, כמה, הנגשת ידע. יכולתי לחשוב שהמדינה צריכה להקים חמ"ל כזה מוזר שאתם... כן, אבל שוב, סביב הדיון שעכשיו נערך, אנחנו מנסים להיות פרודוקטיביים ולייעל את הדבר הזה ופחות למצוא אשמים, כי באמת זה מתאים לזמן שלום, אני מסכים עם חנוך בנושא הזה. אז היום אנחנו באמת מנסים א' להנגיש ידע, ב' בדקנו את כל החברות ברמה ההנדסית, כי גם בנושא הזה יש כאוס שלם. פיקוד העורף מכיר רק בפתרון שנקרא ממ"ד, שזה פתרון מצוין, אבל יש פתרונות שאנשים קונים, לא יעזור אם הם יקנו או לא, ואז... כמו מה? כמו מיגוניות, כמו מיגון חדר פנימי, כל מיני... מה זה? תסבירי מה זה. מיגונית לצורך העניין זה מוצר יביל מבטון מזוין, ששמים אותו בחצר, עכשיו קנו כאלה מאות אם לא אלפים. כמה עולה דבר כזה? נע בין 26 ל-40 אלף שקל לפני מע"מ. זה לא מעט כסף, מה שאמרת. זה לא מעט כסף, אבל זה שליש מממ"ד. וזה נותן מענה לבן אדם אחד, למשפחה, למה? תלוי, בגלל זה אמרתי בין 26 ל-40, הגדלים מכריעים, אם יש נגישות למשאית או לא זה מכריע, אבל זה יכול לתת מענה גם למשפחה שלמה. זה משהו שאתה שם בחצר, אם יש לך כזו, אני מבין. ואז בזמן הזקה מה נכנסים, זה מה שאנחנו מכירים, הצינורות... לא, אז צינורות זה אילתור בזמן מלחמה, שגם עליו... מה זה נראה? ממש מבנה. לא, זה מבנה עם דלת וחלון לכל דבר, ממש תקרא לזה מקלט חיצוני, רק יותר קטן, 6 מטר נטו לצורך העניין. וצריך אישור מהעירייה כדי להציב אותו? התשובה היא כן ולא. כן, כמו שצריכה גם אישור למחסן של כתר פלסטיק ופרגולה, הלכה למעשה 99% מהאנשים לא עושים את זה. אוקיי, עכשיו זה עמיד בפני... פצצה שנופלת לא ממש על זה, אבל ליד, זה נותן לו את אותו... שוב, פה כל על מה אנחנו מתרעמים, שפיקוד העורף עוצם את העיניים. אין היום שום הנחיה, עכשיו הם מתחילים, רק אין הנחיה, מה ההגדרה? יש חברה שמוכרת את זה עם 20 סנטימטר עובי קיר עם ברזל 6, אחרת 30 סנטימטר ברזל 8. אין תקן לדבר הזה? שום דבר. עכשיו התחילו פעם ראשונה לעשות תקן לעניין הזה עבור עיריות, באמת משרד הביטחון קרא לפני כמה ימים, אבל אין תקן. עכשיו אתם עושים יריד של כל המוצרים האלה, תן לנו דוגמה לעוד מוצר כזה שאנחנו לא מכירים. תראה, יש המון מוצרים, יש מיגון חדר קיים בתוך הבית. מה זה הדבר הזה? יש כל מיני שיטות, זה או מבטון מזוין, ואז באים בונים לך בתוך חדר קיים, הופכים אותו למין... הוא לא ממ"ד, בעצם הוא משהו אחר, נכון? נכון. העלות של דבר כזה בערך? גם יקרה, נע בין 60 ל-80 אלף שקלים, תלוי בגודל החדר. זה הוצאות שמשפחה... תראה, מוצרי מיגון... לא עומדת בהן. אני מסכים איתך לחלוטין, מוצרי מיגון, המחירים שלהם הם... לא שפויים, מצד אחד, מצד שני, כדי שהמוצר מיגון יהיה איכותי, להחליף חלון, דלת, לעבוד הקיר עם פלדה. מצד שלישי גם מאזור גוש דן וצפון, אני לא רוצה להגיד שאנחנו עוד לא מלחמה שם, אבל יורדים למקלט, לא קרה כלום אם יש מקלט, אתה יודע, אז יש לנו דקה וחצי. תראה, המקלטים בארץ לא ערוכים לזה. אני מסכים איתך שמקומות שהבניינים נניח נמוכים ויש מקלט ראוי, אז על הכיפק, אבל יש אנשים שלא רוצים להעיר את הילדים בלילה, ויש את כל הסיבות למיניהם. וגם החרדה היא מאוד גדולה בית מבצע. אתם כבר 2 פועלים, נכון? נכון. זאת אומרת, זה לא משהו שנולד כיוזמה עכשיו. לא, התקשורת אוהבת לסקר אותנו בעמוד ענן, אבל אנחנו נמצאים הרבה זמן ועובדים קשה, כן. מה זה היריד הזה שעכשיו אתם משיקים? קודם כל זה יריד מתגלגל, הוא כבר היה 5 פעמים בדרום, זו תערוכה אנשים אמורים להגיע למקום אחד ולקבל את כל הידע. אנחנו מקבלים כל יום מאות טלפונים, מה זה מיגון חדר פנימי, מה זה מיגונית, איך אני מוציא היתר, צריך היתר, לא צריך היתר, עסקים, מה זה ממ"ם וכו'. אז זה יריד אחד שיהיה בו את כל הפתרונות, גם תכנון, גם רישוי, גם ביצוע, בניינים, בתים פרטיים, עסקים. איפה היריד ביום ראשון? היריד יהיה ביום ראשון, זה נקרא פארק ישראל היפה, ארץ ישראל היפה, רוקח 80. בתל אביב. המועצה לארץ ישראל היפה. המועצה לישראל היפה, זרתי תודה. ברוקח 80, משעה 10 הבוקר עד 8 בערב, ושם באמת יונגשו כל הפתרונות במקום אחד, תוך רעיון של גם התאגדות צרכנית. ממה אתם קיימים? אתם עושים את זה לא כשירות הציבור, אז איך? אנחנו היום בבעיה בנושא הזה, אז אנחנו כל פעם חושבים להפסיק להיות קיימים וחוזרים בשל הצורך. א', כל מי שמתעסק בזה מתעסק בעוד דברים. שנית, אנחנו עושים ייעוץ היום למועצות, כל מיני קיבוצים וכדומה, לאיך עושים מיגון נכון, לא רק ברמת המיגון, אלא לחשוב גם על התשתיות, נוי, ולהסתכל על זה ברמה יותר רחבה. וזהו, אנחנו מקווים להמשיך הלאה, כי המבצע זה משהו שהוא יסתיים עוד מעט, ולעשות את זה משהו יותר משמעותי, לא מול הכנסת, של כל ארגונים שגיא דיבר עליהם, ארגוני הנכים, הפזורה הבדואית, העובדים הזרים, כל מי שצריך, ובאמת לראות איך מתקצבים לדבר הזה משהו, כי בשעת מלחמה כולם סביב זה וצועקים, ואז זה נגמר, ואף אחד לא מסכם. מיגון לכולם. כן, זאת עזה בשידור חי כרגע, לא מיגוניות אגב, משן כבד יחסית לבקרים האחרונים. זה כבר לא עשן של חיסול אותו בחיבר רפיח, לדעתי, זה כבר עשן
אחר. אגב, חנוך דם שלח יש עבודה שהוא מבקש להתנצל על הקללה העשית שיצא לו מהפה. עצביו רופפים היות... כמו של כולנו. לא, כחבר טוב שלו נמצא שם עמוק, הוא בלחץ, הוא מתנצל על כך. גם נגיד עוד דבר אחד, שמשרד התחבורה הוציא הודעה, אין לנו את הנוסח כרגע, אבל שהוא כל כך מודה לאל על, לפי מה שמוסרים לנו על תרומתם בתקופה הזו. אנחנו תכף נביא את ההודעה המסודרת שיצאה ממשרד התחבורה. כן. בסדר. שלום אורון שכטר.